play together for United. This is Ashley. Now it's Juan Mata. It's Mata. The Depay tries to stick out the boots. Well, who claims that? הכדור נכנס, השאלה מי כבש, חואן מטה או ממפיס דפאי שנתן את הנגיעה האחרונה. בכל אופן זה 1-0 אחרי חצי שעה. בואו נראה את זה שוב. זה מתחיל שם מאשלי יאנג שעושה את הפעולה בצורה נהדרת. חואן מטה מפנה לעצמו את הדרך ונראה לי שזה חואן מטה. גם לי נראה, גם לפי האי חגיגות של דפאי. אבל המגרש, כל הרביעייה הקדמית רצה קדימה למתפרצת מול 6 שחקני ההגנה של סן חוסה. מטה רחבה, כדור עדין, דפאי איתה את השוער, אני בספק אם הוא נגע בכדור למרות הקלוז-אפ שהוא מקבל מהבמאי, אבל ראינו מתפרצת קלאסית של הרביעייה. לא הייתי אומר תפסו את ההגנה. באמת שלא, ממפיס דפאי כובש במדים של מנצ'סטר יונייטד 2-0. כמו שאמרתי לפני 2-3 דקות, ההצבה שלו מאחורי החלוץ היא פשוט הברקה, הוא עוצמתי מאוד, מהיר, לוחץ טוב בין שחקני ההגנה, והפעם לוחץ גבוה, מנצל את הטעות בהגנה. שים לב, הוא מזהה שרוני לוחץ את המגן, הנה הוא כבר רואה שהמגן הולך להחזיר שלו, קודם כל שם את הגוף, מסיים עם רגל ימין לפינה הרחוקה, עם הרבה טכניקה, הרבה שקט, ושתי נגיעות. עכשיו זה נראה נהדר מבחינת הרכש של יונייטד, שניידרליין במשחק הראשון, שער, דפאי גם משחק מצוין וגם שער בכורה. יופי של רכש של בנחל. As we know, his first goal. Perez Garcia. Mariqua. Now it's Win. Win once more. Salinas. He's done well. It's an end product here. Salinas. San Jose Earthquakes do make an impact. Alex Alashi. איזה שער נהדר של אלאשי, הוא האיש האחרון שאולי נוגע בכדור. 2-1, סן חוזה חוזרת למשחק. כן, ראינו את סלינס באגף ימין עושה הטיה כאילו הוא חוזר מגיע לשם שניידרליין, הנה שניידרליין נותן לו את הקו, פותח את כל המגרש, גם כיסוי לא טוב של חוזה, והנה הסיבה שפרגוסון, טוב, תמיד פרגוסון עם נטו הולך ביחד, שבנחל כל כך קמה על הטעות הראשונית הייתה של שניידרליין שהימר למעשה שסלינס יחזור אחורה, פתח לו את הקו, פיל ג'ונס יופי של שער מבחינת סן חוזה ויופי של מחצית, 3 שערים עד עכשיו. גם הקצב מצוין, 43 דקות. בגיל 20 החליט שהוא הולך לנבחרת ברזיל הצעירה, כי כנראה הרבה יותר קל. נהדר באליפות העולם, אנדר 20 גם הפקיע את הגול בגמר, נכנס כמחליף, גול יוצא מן הכלל, אמנם הם הפסידו 2-1 לסרב, אבל הסיפור רגע, איזה יופי. הנה. 3-1 למנצ'סטר יונייטד. ועוד פררה שלנו עושה שער. אבל שלא דיברתי על, אתה יודע, סכומים אחרים. כן, אנדריאס פררה קודם כל שער גדול, משחק מאחורי ווילסון. שוב, עקיפה מצד ימין, דאבל פס יפה, הגבהה יפה של לינגרד. בא מאחור, פנו. יופי של הגבהה של לינגרד באגף ימין. שילוב יפה מאוד באגף. אנדר הררה מוריד לו יפה, הכל בנגיעה לטכניקה בנגיחה, מוריד את הכדור למטה, אין שום סיכוי לשוער. אני אמשיך לספר על פררה שבגיל 16 בא אליו, רצו אותו ניוקאסל פרמייר ליג, ומי הופיע אצלו בפתח הבית דפק בדלת? אלכס פרגוסון, זה שראינו קודם מסתודד עם בנחל.